היום אני הולך למתוח את דה כהן ועמית פורטל במתיחה הכי אכזרית בעולם. למי שלא שמע, דה כהן ופורטל הרימו מופע ענק בהיכל שלמה. משחק כדורסל ראש בראש מול 3,500 אנשים. לפני שבוע הם הציעו לי להופיע במשחק ואני הסכמתי. הבוקר הודיעו לי שיש לי מופע של אלאדין בשעה 5:30 בכרמיאל, ושההופעה שלי באירוע של דה כהן מתחילה רק ב-4:30. היום אני הולך למתוח אותם שאני לא מספיק להגיע להופעה ושאני דופק אותם ברגע האחרון. מה שהם לא יודעים זה ששכרתי מסוק פרטי שיקח אותי מההופעה שלהם למופע של אלאדין בכרמיאל כדי להספיק להיות בשניהם. איך הם יגיבו? מה הם יעשו? צפו בבלוג עד הסוף, ירשמו לערוץ, אפילו את הפעמון, תנו לייק לסרטון הזה ותגיבו בתגובות שסיימתם. אוקיי, חברים, אז שמעתם טוב באינטרו, היום הולכת להיות מתיחה מטורפת. אני כאן מחוץ להיכל שלמה, דה כהן, פורטל ואוהד כבר בפנים בחדר VIP, והם חושבים שאני עומד להגיע. מה שהם לא יודעים זה שאני הולך להגיד להם ממש עכשיו בשיחת טלפון שאני מבריז להם דקה 90. זה הולך להיות מטורף. התקנו מצלמות אבטחה בתוך חדר VIP שלהם כדי לראות את התגובה שלהם. אני באמת לא יודע איך דה כהן יגיב, כי הוא כל כך לחוץ בשבועות האחרונים מהמופע הזה, וזה הולך להיות מטורף. ושימו לב, רגע לפני שמתחילה המתיחה, ארגנתי לכם הגרלה מטורפת, חברים. המון המון שאלות אני מקבל פרטי של האינסטגרם והטיק טוק, איפה קונים כובע ורוד של בנזיני ורונלד. אז שימו לב חברים, ארגנתי לכם 50 כובעים בהגרלה. אם אתם רוצים לזכות ב-50 כובעים האלה, כל מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט מאוד שלושה שלבים פשוטים. 1. להיכנס לשידור בכורה של הקליפ והשיר החדש של לימון שרי, זה נמצא כאן למטה בתיאור. 2. לתת שם לייק ותגובה. 3. להפעיל את כפתור הגדר כתזכורת, זה נורא נורא חשוב. תעשו את שלושת השלבים האלה ו-50 מכם יזכו בכובע ורוד של זה לא בנזיני, זה רונלד. אוהב אתכם רצח, בואו נתחיל במתיחה. אוקיי חברים, הנה זה קורה, המתיחה מתחילה, מצלמות כבר ממותקנות בחדר ההלבשה של דה כהן, פורטל ואוהד, הם נורא לחוצים עכשיו, ואני עומד להתקשר לעמית ולהגיד לו שאני לא מתכוון להגיע. בוא נראה מה תהיה התגובה שלו. יאללה, הנה אני מתקשר אליו. דה כהן זה הבן אדם הכי לחוץ בעולם, הוא כבר שבועיים וחצי עובד על המופע הזה, זה הדבר הכי גדול שהוא עשה בחיים שלו, והוא אתמול בלילה דיבר איתי ואמר לי, בן אתה מגיע בטוח? ואמרתי לו שכן. בוא נראה איך הוא יגיד. שתבינו, אני נמצא כאן והוא נמצא חדר ליד. אוקיי? הלו, עידן, תקשיב, אתה לחוץ? אין בעיה, תקשיב, אני בדיוק באתי לצאת, תקשיב, אני חייב שתירגע שנייה לך הצידה החיים שלי, אני בדיוק באתי לצאת אליך, אוקיי? ואז התקשרו אליי מההפקה של אלאדין ואמרו לי שאני חייב להיות שם ב-5:30, אחי, אין שום דרך להגיע עם רכב, לסיים אצלכם ב-4:30 ולהגיע ב-5:30 לכרמיאל, אין לי שום סיכוי, אני נאלץ לדחות את המופע. אחי, אתה מצטער, אתה חייב להגיע, איפה אתה? לא, דפוק? אחי, ה-5:15, איפה אתה, בן? אני אגיד לך מה, אני ממש, אני אפצה אותך בכל דרך אפשרית. אח, אני באמת, תקשיב לי שנייה, אני אפצה אותך בכל דרך אפשרית, אני אביא לך כסף, אני אביא לך פרסום, מה שתרצה, אני אפרסם אותה, שאני לא יכול להגיע, אני לא יכול להבריז מהמופע של אלאדין, אחי. אחי, אבל אתה אמרת לאנשים שאתה מגיע, תקשיב, אח, אני חייב ששנייה תירגע, ותבין שאני לא עושה שום דבר מרוע. יש לי הפקה שהתחייבתי לה לפני כמה חודשים שזה אלאדין. אחי, מה אכפת לי מההפקה? בן, תקשיב לי טוב, אם אתה לא פה ברבע שעה הקרובה, מבחינתי אתה שרוף אצלי, אל דבר. ברור לך מה שאמרתי לך? אחי, אתה יכול להביא לי שנייה את אוהד או את פורטל, אני חייב לדבר. תביא לי שנייה את אחד מהם, אחי, כי אתה לא מדבר שפוי, אחי! מה זה אתה לא מדבר שפוי? אתה מאיים עליי, אחי. מה זה ישרוף אותך? מה זה מאיים עליך? אחי, אני שומע מה הוא אומר? מה? היי, מי זה? עמית, אתה שומע אותי? זה עמית או עד מי זה? אתה יודע כמה אנשים חכים לך? מי מדבר איתי עכשיו? זה עמית או עד? חברים, זה נהיה מוגזם רצח, אני חושב שאני הולך... הוא ניתק לי בפרצוף. בואי שנייה, נתקשר עוד פעם, שנייה, זה לא הספיק לי, הוא לא מספיק להשתגע. אני שומע אותם, בואו ננסה לראות אותם. אחי, דה כהן. תקשיב, חיים שלי, אני אוהב אותך, אני לא מספיק להגיע, תנסה להבין אותי, תמצא פשרה. אחי, בן, תגיע, אני לא יכול לדבר, אני חייב להתעסק בכל הדברים, יאללה, ביי, אחי, יאללה, אני חייב ללכת. טוב, ביי. טוב, אני מסמס לו שאני לא מגיע, זה יהיה הסוף של המתיחה. אני לא מגיע, אחי, מצטער. סימסתי לו. יאללה. בוא נקווה שהוא יקבל את הסמס תוך כדי שהוא רואה אותי. מי אתה?
באת להתעלב. מה, אתה בא להסתדר? אחי, נשבע לך, תגיד לי בעיניים, בספר תורה שאני אמות, אם אין לי הצגה ב5.5 בקרמיאל של אלאדין, ושכרתי מסוק ב7,500 שקל, כדי שמפה אני נוסע באופנוע על המסוק, והוא לוקח אותי להצגה, בשביל המופע הזה. תרימו, תרימו, תרימו! שיהיה לך מלא מלא בהצלחה, בוא לפה, בוא, שיהיה לכם מלא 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 בהצלחה. לפני תותחים, הוא כבר היה אצלי בבלוג, ניצחתי אותו, אז הוא חושב שגם אתה מנצח. מי הולך לנצח? תגיעו בתגובות עכשיו כאן למטה. אני אוהב אתכם, שיהיה מלא מלא בהצלחה. יש לי הופעה, מסוק, אלעדין, אנחנו נתראה תכף, חברים, אוהב אתכם! אתה מתרגש רעי? מאוד, חברים, יש פה אלפי אנשים בקהל, המתיחה הצליחה לנו! מה שנשאר זה ליהנות, ופשוט הנה המיקרופון, תודה רבה שלי. כן, ואיך שאני יוצא, אני חייב שיסיטו אותי לבחוץ לאופנוע שלי, יש לי הופעה עוד שם. מה אתה רוצה ממני, אחי? תגידי, זה רונלד. כל היום בסוני, אני זה כל השוני, רק סרט וניתה, אז מה קרה כפרי, התחלת לשתות קמפרי, את כל היום בברים, לא כזאת ילדה טובה, יותר ילדה של... מה, אני? אתם קולטים מה עשינו בשביל דקולים של הפתיחה הזאת? זכרנו מסוק פרטי שיקר אותי להופעה רק כדי לעבוד עליו. אחי, הספקתי, אני לא מאמין שהספקתי, הנה יסמין. רגע, חכה, יש את המופע של אלאדין, אין לי בעיה לעשות עכשיו משהו אחר. יאללה, בוא תעשה. להזכיר לצופים שיש לנו הגרלה מטורפת על 50 כובעים פרודים, שזה לא בנזיני, זה רונלד. אני גם רוצה. גם רוצה? כן, יס. רוצים גם חברים? כל מה שאתם צריכים לעשות, שלושה שלבים פשוטים. ג'יני, בוא אני אספר את השלבים. שימו לב. שלב ראשון, ללכת לשידור בכורה של הקליפ החדש שלי, זה נמצא עכשיו בערוץ שלי ובלינק כאן למטה. שלב שני, לתת שם לייק פלוס תגובה. שלב שלישי, להפעיל את כפתור הדרך כתזכורת. די, תשתגעי, אני מצלם לוג! אבל המיקרופון אליך. אז מה? אבל יש שיח, יש שיח. אנשים מנהלים גם שיחות רציניות בחיים, בן. טוב. זה לא קודם, אני קיבלתי קומה. קיצר, שמעתם את זה, שמעתם את זה. קיצור. שמעתם את השלבים, יאללה, אני עולה להופיע, נדבר תכף, ביי. הספקנו על השנייה. נשבע לכם חברים, אני עולה לבמה עכשיו. בואו איתי לבמה, זה יכול להיות. זה רונלד! וואו חברים, אני בשוק, איזה יום מטורף עברנו, אני באמת בהלם. אני לא יודע איך עשיתי את זה, באמת, השתמשתי בכל כלי התחבורה האפשריים כדי להגיע להופעה בצפון, מרכב לאופנוע למסוק. היה לנו גם את המופע בהיכל התרבות. היכל שלמה אח שלי. היכל שלמה, וגם את ההופעה בכרמיאל, פגשתי כל כך הרבה אנשים מוכשרים, גם את דקון וגם את פורטל, והיה לי כל כך כיף. אני רוצה להגיד לכם תודה על הדרך המטורפת הזאת שאנחנו עוברים ביחד, ולהזכיר לכם רגע לפני שנגמר הוולוג הזה שיש לי 50 כובעים ורודים להגריל לכם, בדיוק כאלה כמו של בנזיני נגד רונלד, ואתם רוצים כובע כזה בבית שלכם, כי בא לכם לצלם סרטון של זה לא בנזיני זה רונלד. אז אם אתם רוצים לזכות ב-50 כובעים האלה, כל מה שאתם צריכים לעשות, שלושה שלבים פשוטים. שלב ראשון, ללכת לשידור בכורה שמופיע כאן למטה בתיבת המידע, לשיר ולקליפ החדש שלי מון שרי. שלב שני, לתת שם לייק ותגובה שהגעתם מהוולוג הזה. ושלב שלישי, להפעיל את כפתור הגדר כתזכורת. אני בודק את זה, חשוב להפעיל את הכפתור הגדר כתזכורת. חברים, היה ולוג מטורף, ארבעה זוגות חמות, טק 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 טק, וקור שני וחמישי ולוג.